אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לפולאוט שלטר. עכשיו לפני שאנחנו נתחיל את המשימות של היום, אנחנו קודם כל נפתח וולטק שקיבלנו מהמשימות הקודמות. אז בואו נפתח ונראה מה נקבל. מה זה? עוד סורקט, סבבה. זה לא מעניין, זה לא מעניין, וזה לא מעניין. אז כל מה שהיה לנו מעניין מכל הדבר הזה זה רק הסורקט, שאגב בפרק שעבר קיבלנו איזה 2 כאלה או 3 אפילו, שזה ממש מטורף. בכל מקרה חברים, בואו נקפוץ לאזור של המשימות, ואני בינתיים לא ראיתי שהופיע לי משימה חדשה. אנחנו בפרק שעבר סיימנו משימה של פולה, וחשבתי שבמקום זה יופיע לנו משימה חדשה, אני לא רואה. אז אני לא יודע אם התיאוריה שלי נכונה בקשר למשימות האלה, אני לא יודע אם באמת יש עוד משימות. יכול להיות שכל המשימות, הרשימה של המשימות שקראתי, שאמרתי לכם שיכול להיות שאנחנו נעבור את הפרק 100, אז אני לא יודע מה בדיוק קורה. אני יודע שב-100% המשימה הזאתי של ה-Horseman of the Post-Apocalypse בטוח יהיה פה פארט 2 ופארט 3. אנחנו כנראה נקבל את הפארט 2 כשנסיים את הפארט 1, הגיוני. מעבר למשימות האחרות הירוקות, אני לא יודע, אולי הם התכוונו למשימות הכחולות אולי, שיש עוד כאלה, אני לא יודע. אנחנו נזרום עם זה, נראה איך זה מתקדם. אם יהיה לנו עוד משימות חדשות, אז נעשה אותן. אם לא, אז נסיים את הסדרה ממש בקרוב, אבל בכל מקרה, אני יוצא היום למשימה חדשה שקיבלנו. זה בעצם המשימה שאנחנו צריכים להציל את קני. זה סוג של כלב כזה, שהפרל גולס, זה בעצם הזומבים, תפסו אותו. והם רוצים כנראה לאכול אותו, כי רשום פה Delicious Doggy, כלב הטעים. לא יודע, אבל כן, אני מאוד מסוקרן בקשר למשימה הזאת, אז בואו נתחיל איתה קודם. ואז אנחנו נעבור למשימות האחרות. אז בואו ניכנס ונראה מה מחכה לנו שם. גם מעניין אותי בדיוק מה זה הכלב הזה, אני לא יודע אם בדיוק עכשיו ייתנו לנו רמז. בעצם לא, אני לא חושב שהם ייתנו לנו רמז למה באמת הכלב הזה, כאילו מה הסטטים שלו, מה הוא נותן. אז נראה כנראה את הדבר הזה בפרק הבא, כשאנחנו נחזור לוולט והכלב יהיה אצלנו. אז נראה, אבל בינתיים בואו נמשיך. זה וולט ממש קטן הייתי אומר. כרגע אין לנו שום דבר מעניין. קיבלנו חיים, יש לי 28. נעלה לקומה השנייה. או, סוף סוף מישהו להילחם נגדו. הזומבים האלה לא כאלה חזקים. יש משימות שהם קצת יותר חזקים. הם גם לא נתנו לי שום דבר. יש לנו כאן עוד זומבים. אני נראה לי צריך להביא להם חיים, אני חושב. בוא נביא להם חיים, למה לא? יש לי הרבה חיים לתת, אז אני לא כזה דואג. לג'רמי פאוול כרגע אני לא אתן. טיפה נחכה עם זה, שסתם לא נבזבז את החיים, למרות שזה לא כזה משנה כל כך. יש לנו חדר ענקי עם עוד זומבים. יופי, גם אלה עוד... הנה, באתי להגיד גם אלה עוד שנייה ימותו והם מתו. יופי. בלופרינט לג'נדרי של חדר, שזה כבר ממש לא מעניין. זומבי אחד? וולט, דה דוולרס, why you
סנופינג אראונד, למה אתם מרחרחים מסביב כאילו? בטא הרי, דה פרל, are about to feast. הם עוד שנייה הולכים לאכול את הכלב. כלב נע. Disgusting now, roasted cat. Gross, thank for hands up, you're not so bad. Yikes, there's so no time to waste. בוא נעשה את זה, אוקיי, הוא לא רוצה להילחם נגדנו, הוא אמר לנו אפילו בהצלחה וכאלה. הוא אמר לנו תמהרו, למה הזומבים האחרים הולכים לאכול את הכלב הזה לא מבושל. זה גול נפש. גם לאכול כלב בכללי גול נפש, וגם לאכול כלב לא מבושל זה עוד יותר גול נפש. אני אתן לו עכשיו חיים, למה לא? אני ממש מסוקרן מה הכלב הזה יהיה. איפה אתה כלבלב? רק עכשיו קיבלנו קאפס, 348. קני, אתה פה קני? איפה קני? אנחנו מחפשים את קני, באנו להציל את קני. כרגע אין שום זכר לקני, כנראה איפשהו פה. או, שלום. זה הזומבי שנראה לי מזמן את זומבים? כן, הנה הוא. או, מה זה? לא, זה בעצם לא זה שמזמן. יש כל מיני סוגים של זומבים. יש כאלה שהם... הירוקים, אני מתכוון. יש כאלה שמזמנים זומבים. יש כאלה, נראה לי, שמחיים זומבים. יש כאלה שמביאים לנו עוד זומבים, כאילו, להילחם נגדם. אז אוקיי, הצלנו את קני. חבל ששוב, אני לא יכול לדעת בדיוק מה הסוג הזה של הכלב, מה הוא נותן לי. מה שהכי חשוב שהקני, חברים, קני ניצל. זומבים לא הספיקו לאכול את קני. באמת עכשיו אנחנו קצת מקבלים יותר קאפס. בהתחלה חשבתי שזה מהסוג הזה של המשימות שלא ייתנו לי כזה הרבה קאפס. אגב, לא יודע אם ראיתם, אבל יש לי כבר קרוב ל-300,000 קאפס, שזה מטורף. יש לי משהו כמו 82 ניוקה קולה, אם אני לא טועה. ואנחנו נצטרך היום לבזבז קצת ניוקה קולה, כי יש לי משימה אחת שאנשים עדיין עוד לא הגיעו למשימה, ואני רוצה לעשות אותו. וקיבלנו דבק. אוקיי, אז סיימנו חברים, אנחנו חוזרים עכשיו לוולט. חזרנו לוולט, והמשימה הבאה שלנו... אנחנו נעשה את המשימה הזאת נראה לי. כן, עדיף שנעשה אותה קודם, ואז את זה. והמשימה היא... Dogs of War. אני צריך ללכת לדבר עם שלושה כלבים. על ההורסמן של הפוסט אפוקליפסי. אוקיי, אנחנו צריכים לדבר עם כלבים, אני לא יודע מה זה אומר. כאילו, אשכרה לדבר עם כלבים? או שזה כאילו? מעניין, בואו ניכנס ונראה מה מחכה לנו שם. וולט ממש פצפון.
מה? אנחנו היינו צריכים להקשיב, כאילו להיכנס לפה. אנחנו אשכרה בחדר השני, והיינו צריכים להקשיב לרדיו של הכלבים, ולהקשיב למה הם אומרים. מה להזזל? ואז יש לנו עוד לדבר עם הכלבים? ואז אנחנו צריכים להרוג את הוורשיפרס. שהוורשיפרס, זה אנשים שסוגדים למשהו. למשל, יש אנשים שסוגדים לשטן, שכאילו אוהבים את השטן, אז הם סוגדים לו. יש כל מיני דברים כאלה ואחרים שאנשים עושים לזה וורשיפ. ואוקיי, אני לא יודע, אבל כשהם מתכוונים לשלושה כלבים, אני יודע שיש את הדבר הזה, יש איזשהו יצור כזה שיש לו שלושה ראשים של כלבים, שזה בעצם, אם אני לא טועה, זה השומר של הגיהנום, קוראים לזה קרברוס, זה כלב שקוראים לו קרברוס, וזה שומר על הדלתות של הכניסה לגיהנום. אני לא יודע אם זה קשור לזה כל כך, אבל אוקיי. סתם רציתי ככה לידע אתכם בקשר לדבר הזה, אני לא יודע אם זה קשור. עוד הפעם, הנשק הזה כבר איזה שתי פרקים ברצף, אנחנו מקבלים את הנשק המטומטם הזה. לא הרבה קאפס. אני לא יודע גם למה הם חילקו את המשימה הזאת לשלוש, כאילו את הקטגוריה הזאת לחלק אחד, חלק שתיים וחלק שלוש. למה לא לאחד הכל ביחד ונגיד לעשות משימה אחת של 15? משימות תחת קטגוריה אחד, למה לעשות את זה בחלקים, אני לא יודע. המשחק הזה מדי פעם לא כזה הגיוני, אתם ראיתם גם מבחינת הלוט, מדי פעם אנחנו מקבלים לוט שהוא ממש גועל נפש, אז אני לא יודע. יפים, ממשיכים הלאה. חדר ריק לגמרי. חדר עם לוט מיותר. קיבלנו דובון. קצת חיים, יש לי כבר 29. קומה אחרונה. יש לנו כאן קצב. יופי, מעולה, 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 עוברים הלאה. אוו, בוסים! בוסים, בוסים, כאילו, בוסית אחת, כן, אבל אוקיי. No matter the message is out, you can stop the signal. הם שואלים אותי איזה הורסמן שלח אותי. None of them, we are world warriors and will stop the horsemen. Pastilians, blessed be eradicated. Famine, let our hunger consume you. Death, but we have not picked a slogan yet. אוקיי, זה בעצם השמות של ההורסמנים.
אני אעשה את זה, כי אף אחד מאלה לא שלח אותנו, אז אני אעשה את זה. אני לא יודע אם זה משנה מה אני עונה פה. ככה או ככה אני צריך להילחם בהם. אוקיי, מתו מהר. הרגנו את כל הסוגדים. קיבלנו 3 ניוקה קולה. שזה ממש טוב, זה קצת יחזיר לי מהניוקה קולה שאני אשתמש ב... במשימה הבאה. You kids sure know how to fight the good fight. לא הספקתי לקרוא מה הוא אומר. Come to me for info. But death is no show, just rumors in the nuclear wind for now. אוקיי. מה שמגניב זה התלבושת שלו. זאת תלבושת של למשל שעוד לא ראיתי במשחק. אני חושב שיש לי את החולצה איפשהו. נראה לי אני יכול כבר לייצר את החולצה הזאת עם הדבר הזה, הלדר ג'קט הזה או מה שזה לא יהיה. המכנסיים אני לא חושב שראיתי, גם את הידיים כזה לא ראיתי, את הכובע הזה, משקפיים והכל, זה נראה ממש מגניב, בחוצ'יק ממש מגניב, כן. וחדר ריק לגמרי. אוקיי, אז אנחנו חברים חוזרים לוולט. חזרנו לוולט, וכמשימה האחרונה חברים יש לנו שוב את המשימה של ג'ובינסון ג'רזי. והפעם אנחנו צריכים להגיע לאיזשהו מפעל לייצור מזרנים. ואנחנו צריכים לחפש את הקוד שם. כמעט בטוח שהוא לא יהיה, אבל נראה מה קורה. אני אצטרך פה הפעם להשתמש ב-5 ניוקה קולה. לא כזה ביג דיל, יש לי 82 ניוקה קולה, לא כזה דואג. אז בואו ניכנס ונעשה ריץ' נאו. נעשה קונפירם. בואו נראה את הוולט. גם וולט ממש קטן. זומבים. אני בטוח שיהיה לי פה רק אנשים, כאילו, כאויבים. מזל שיש פה זומבים. ואם להיות כנה, הוולט הזה בינתיים לא נראה כמו איזה מפעל לייצור מזרנים. אז אני לא יודע, זה נראה... וולט רגיל כזה, הרוס והכל. לא ראיתי שחסר לנייתן ווד חיים. אני חושב שאני שלחתי את הקבוצה הזאת ככה, עם קרינה ועם קצת פחות חיים. אני לא נתתי להם חיים כשהם הגיעו לוולט, ישר כאילו מיד שלחתי אותם לעוד משימה. יורדים לקומה מינוס אחד. אומייגאד, מה קורה לרונלד טיילור? איך בדיוק ירד לו כל כך הרבה חיים? אני לא יודע. למרות שהגיוני, כי שוב, זו משימה שאמורה להיות קצת יותר קשה ממשימות אחרות, אז אני מאמין שכל מפלצת, או אפילו כל אויב שיהיה פה, אז יורידו לנו יותר חיים מהרגיל. בואו נראה מה עם הדף קלוס האלה. כמה הם יורידו לי חיים. כן, הם די מורידים לי, הם די מורידים לי. נעשה אקסטרה דמג' והוא ישר ימות. צריך להביא עוד פעם חיים.
קיבלנו הפעם קצת יותר קאפס, וקיבלנו עוד הפעם את הסורקט, מעולה. זה אחד מהדברים שאני שמח לקבל, את הסורקט, כי זה נחוץ לי לקרפטינג. פעמיים אקסטרה דמג'. סנייפר, בוא נראה את הסטטים רגע. 10 עד 12, אוקיי, זה סנייפר ממוצע, אני חשבתי שזה אולי משהו קצת יותר טוב. מסתבר שלא, יש לי כאלה מלא בוולט, נתתי להרבה מאוד אנשים שנמצאים אצלי בוולט, נתתי להם את הנשק הזה. יש לי נראה לי איזה 7-8 כאלה שחילקתי לכל מיני אנשים בוולט. יופי, נייס. קצת חיים זה ממש ממש טוב. איך אני אחזק אותם קצת בחיים לפני שאנחנו עוברים לחדר הבא. אין פה כלום. קומה אחרונה. לא מאמין שהזומבים מורידים לי כל כך הרבה חיים. נשק לג'נדרי, נייס, נייס. אגב, אני לא יודע, אני חושב שקיבלנו גם איזשהו נשק לג'נדרי בפרק שעבר. כשאנחנו נחזור עכשיו לוולט, אני רוצה לבדוק אם יש איזה משהו חדש שם. וגם אני חושב שאולי אנחנו קצת נבנה כמה חדרים, ככה בקטנה. מה זה? רגע, חברים. X01MK1 Power Armor. Oh my goodness. זה נראה לי משהו חזק יותר. בואו ניתן את זה לה. Oh my god. תראו את זה, תראו איזה מגניב זה, הקסדה. זה נראה כאילו יש לזה קרניים כאלה. כאילו זה לא באמת קרניים, זה כאילו נראה לי צינורות כאלה שנותנים אוויר או משהו כזה, אבל זה נראה כאילו זה קרניים. זה נראה ממש מטורף. החלפתי ביניהם, נתתי פשוט את זה כי זה קצת יותר נראה לי חזק, או יותר נכון, אני לא יודע אם זה יותר חזק, אבל זה יותר יפה ממה שהיה מקודם לנייתן ווד, ו... העדפתי ככה להחליף, אבל זה נראה ממש מטורף. מת על הקסדה הזאתי, זה פשוט וואו. ממש מטורף. אם היו כאלה בגדים גם בכל מיני צבעים, למשל בצבע כחול, ירוק, משהו כזה, זה היה עוד יותר מטורף. גם אפילו היה עוד יותר מגניב, אם היו נותנים לי בחירה לשנות צבעים בעצמי, שהייתי יכול לעשות כקוסטומיזיישן לכל מיני בגדים, אפילו לנשקים, למשל הנשק הזה, אם לא רציתי שהוא יהיה בצבע כזה אפרפר לבן כזה, והייתי רוצה למשל שהוא יהיה בצבע שחור או משהו כזה
חבל שאין לי את האופציה לשנות את זה. מה שמוזר ש... זה T60F, נכון? הבגד הזה זה T51F, זאת אומרת זה אמור להיות בגד נחות יותר מהבגד הזה, אבל אם תסתכלו הוא נראה מסיבי, כאילו הבן אדם הזה נראה אשכרה קצת יותר רובוטי כזה מאשר הבן אדם הזה, אז אני לא יודע. אבל כן, בכל מקרה, סיימנו, בואו נחזור לוולט, נתעסק קצת בבנייה וכאלה שם. יופי, חזרנו, ו... מה שאנחנו נעשה עכשיו, דבר ראשון, בואו ניכנס לאזור לייצור הנשקים, ובעצם יש לנו רק דבר אחד שנפתח לי כאן, וזה Enhanced Sniper Rifle. Sniper Rifle שהוא קצת יותר משופר אמור להיות, אבל עדיין הדמג שלו זה 10-12, אז... לא יודע, מוזר, ממש מוזר. אנחנו נקבל את אגב את ה-Legendary, שקיבלנו עכשיו ממשימה, רק בסרטון הבא אנחנו נוכל לראות בדיוק מה זה הנשק הזה ולא עכשיו. עכשיו אני אבוא שנייה לכאן, ומה שאני אעשה, אני אבנה קצת חדרי חשמל ממש בקטנה, אני לא רוצה יותר מדי להשקיע על זה זמן. בואו נעשה nuclear reactor. אני אעשה עוד אחד בינתיים, ואז אני חושב שאני אעשה קצת מעליות כאן, נשלים את המעליות, ואולי טיפה נבנה עוד חדרי אחסון, כי די חסר לי אחסון. אני כבר די מלא כאן. למרות שאם אני אנקה דברים לא נחוצים, אז אני מאמין שעדיין יהיה לי מקום, אבל בכל זאת אני רוצה קצת למלות גם את האזור הזה. יופי, יש לנו שתיים, בינתיים זה מספיק, כי אני גם ככה למשל לא מנצל את החדר הזה, יש לי עוד אנשים שמתאמנים בשביל להיכנס לחדר הזה, והחדר הזה עדיין אין בו מלא אנשים לגמרי, אז אני לא רוצה סתם להתפרע ולבנות יותר מדי. עכשיו בוא נבוא לפה ונעשה מעלית, עוד פעם מעלית, ועוד פעם מעלית. אז את הקטע הזה כאן סיימנו, עכשיו אני עולה למעלה ובכל החורים האלה נתחיל ככה לאט לאט לבנות חדרי אחסון. אני רק אמצא איפה זה נמצא כאן. הנה, storage room. בינתיים אני לא משדרג שום דבר, אני רק בונה אותם. אנחנו נשדרג את זה בהמשך. זהו, בינתיים מספיק, יש לנו מלא storage room. עכשיו יש לי את המקסימום שאני יכול להחזיק, זה 705 מקום. אז בינתיים אנחנו סבבה, כמובן אחרי שאני אשדרג את החדרים האלה, אז יהיה לי אפילו עוד יותר מקום. וככה לאט לאט, מפרק לפרק אנחנו נשלים את כל הבנייה של הוולט, כאילו את כל החללים ככה, שעוד לא בניתי בהם שום דבר, אז... לאט לאט אנחנו נעשה את זה. וזהו חברים, אני חושב שאנחנו נסיים כאן ליום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.